לכולם, כאן NG פוטושופ בעוד סרטון. וכמו שהבטחתי בשיעור הקודם, היום הסרטון יהיה על איך להפוך תמונה לשחור לבן. קודם כל חשוב להגיד שיש כמה שיטות להפוך תמונה לשחור לבן. בסרטון הזה אסביר חלק מהשיטות הפשוטות ביותר להכנת תמונה בשחור לבן. השיטה הראשונה היא Ctrl Shift + U. לוחצים וקסם כבר תמונה בשחור לבן, וזו הפשיטה הכי פשוטה. אתם יכולים לשפר את זה דרך אגב עם Ctrl L ו-Levels, תיכנסו וככה לשחק עם הצבעים, זה ככה על רגל אחת. השיטה השנייה מאוד מאוד פשוטה גם, וזה פשוט Ctrl U. ייפתח לכם החלון הבא, ומורידים את הסרגל האמצעי פה באמצע עד הסוף. כבר תמונה בשחור לבן. האמת שאלה השיטות הכי מוכרות והכי פשוטות, לא צריך יותר מזה, לא צריך להסתבך. אני ממליץ בכל אופן על השיטה הראשונה, כי הכי מהירה, של Ctrl Shift ו-U. וככה מכינים בעצם תמונה בשחור לבן. ובשיעור הבא אסביר איך להשאיר חפץ אחד צבעוני שכל השאר שחור לבן, נגיד הסירה צבעונית וכל השאר שחור. ועד אז כתבו לי בתגובות אלו עוד מדריכים תרצו שיעלה, וירשמו לי עדכונים. אל תשכחו לבקר באתר, כדאי לכם מאוד. אני מעלה לשם מדריכים שאני לא מעלה לפה, ואני אשאיר קישור פה בתיבה למטה. ועד אז להתראות.